ממש התרגש. אז הוא משך את הכבל של הלן המחשב, ואז זה ניתק את הסטרים. כן, אבל פספסתם, היה פרי נחמד של יובר לסייד בי של רוי. אבל מי יודע, אולי יעשה את זה שוב, ואז זה לא היה סתם מזל, אולי באמת טוב. RL SDs. Oh, wait, that wasn't real. My bad. Okay, RL, שמה אותו off stage, סיידתי טוב, אחלה פייר. הוא יכול לחזור את זה אבל, כן. Okay. רשר טוב של RL, אבל קפיצה לא במקום, היא עכשיו off stage בלי קפיצה. וואו, הוא מפספס את המכה האחרונה של הסייבי, זה היה לגמרי יכול לקחת את זה. או. ארטרנר טוב, אחלה אבי שמה, לשמור עליו זה, הוא עכשיו בלי קפיצה. או, והפסק של הכיוון לא נכון, זה לגמרי הסטופ שלה, והיא מחפשת את סוף הפר שלו. מאבדת את היתרון שלה, מחפשת את סמש ישר. כן, מגן טוב, אבל הוא עושה לזה סטאפ לבקר. לוחץ עליה עם הפרוג'קטיילס. הנה האפרים. אבל מפספס את הטוס גרן. את האייטם טוס. ננסה עוד פעם את הדאבל ארק פייר. אבי ירוק, וואו, אוקיי. לא ציפיתי שאבי ירוק שם, אבל הנה אפסמה של יובר הורג. ויש לו יתרון של סטוק שלם עכשיו. הוא לוקח אחוזים אפילו שהוא לא צריך. נחפש את הקאונטר, זה היה טוב. אבי, אוקיי. הנה, נשת מזה און היט, זה אונסייף באחוזים כאלה נמוכים. ואשגר מצוין של עובר, לוקח את זה. 2-0 לי עובר. לצערנו הסט הזה לא יהיה לגמרי